איפה אנחנו נופלים? אני אגיד לכם איפה אנחנו... אנחנו כולנו מאמינים שיש השם. כולנו יודעים שיש אלוקים, בגלל זה אנחנו באים משיעור תורה. איפה הבעיה שלנו? תגיד לי, הרב, זה שחנה לי בחנייה, זה גם השם? תגיד לי, כבוד הרב, זה שבא לי לא עוזר לי ערב שבת. תרגע, לא רוצה לעזור, הולך לחברים שלו. זה גם השם? כשהתורה מדברת על אמונה, היא לא אומרת תאמין. חבר'ה, אתם מאמינים שיש לי פוסטנדר או יודעים שיש לי פוסטנדר? אה? מה יש לי להאמין? זה מול הפרצוף שלי, אני יודע. כשהתורה מדברת על אמונה, היא מדברת על ידיעה. וידעת היום והשב אותה, אתה צריך לדעת. לא קם נביא בישראל כמשה, אשר ידעו, השם, ואני ידעו. לכן הדור שנמצא במצרים, איך הם נקראו שהוא יצאו החוצה לדור דעה? דור המדבר נקראו דור דעה. הם לא האמינו יש השם, הם יודעים מן השם איתן כבר. השם מלווה אותי כל רגע. אדוני צילך על יד ימיניך.